פרק י"א. מאזני מרמה תועבת אדוני, ואבן שלמה רצונו. בא זדון ויבוא קלון, ואת צנועים חכמה. טומאת ישרים תנחם, וסלף בוגדים ישדם. לא יועיל הון ביום עברה, וצדקה תציל ממוות. צדקת תמים תיישר דרכו, וברשעתו ייפול רשע. צדקת ישרים תצילם, ובהוות בוגדים יילחדו. במות אדם רשע טובת תקווה, ותוחלת אונים אבדה. צדיק מצרה נחלץ, ויבוא רשע תחתיו. בפה חנף ישחית רעהו, ובדעת צדיקים יחלצו. בטוב צדיקים תעלוץ קריה, ובעבוד רשעים רינה. בברכת ישרים תרום כרת, ובפי רשעים תהרס. בז לרעהו חסר לב, ואיש תבונות יחריש. הולך רכיל מגלה סוד, ונאמן רוח מכסה דבר. באין תחבולות ייפול עם, ותשועה ברוב יועץ. רע ירוע כערב זר, ושונא תוקעים בוטח. אשת חן תתמוך כבוד, ועריצים יתמכו עושר. גומל נפשו איש חסד, ועוכר שארו אכזרי. רשע עושה פעולת שקר, וזורע צדקה סכר אמת. כן צדקה לחיים, ומרדף רעה למותו. תועבת אדוני עיקשי לב, ורצונו תמי מדרך. יד ליד לא ינקה רע, וזרע צדיקים נמלט. נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. תאוות צדיקים אך טוב, תקוות רשעים עברה. יש מפזר ונוסף עוד, וחוסך מיושר אך למחסור. נפש ברכה תדושן, ומרווה גם הוא יורה. מונע בר יקבוהו לאום, וברכה לראש משביר. שוחר טוב יבקש רצון, ודורש רעה תבואנו. בוטח בעושרו הוא ייפול, וכעלה צדיקים יפרחו. עוכר ביתו ינחל רוח, ועבד אוויל לחכם לב. פרי צדיק עץ חיים, ולוקח נפשות חכם. הן צדיק בארץ ישולם, אף כי רשע וחוטא.